ואני רוצה להעלות מישהו שעושה באמת הרבה מתוך אהבה אמיתית. לילה טוב לניסים ציוני, שהוא מייסד ומנכ"ל עמותת פתחון לב. לילה טוב. לילה טוב, אבי. מה שלומך? אלחמדולילlah. שימשיך. כן. אז ניסים ציוני באמת, כמו שאמרתי, הוא מייסד ומנכ"ל עמותת פתחון לב, שעושה המון למען ילדים. ואני רוצה שניסים אתה תרחיב יותר, וגם תספר לנו על האירוע המתקרב ובא, שחשוב שהרבה אנשים יהיו. אוקיי, בסדר. אולי לפני זה אני רוצה להגיד לך ששמעתי אותך בשעה האחרונה, ואני ממש משבח את הסבלנות שלך. שמעתי אותך מדבר אל מאזינה בשם איתה, ומסביר לה בסבלנות. כל הכבוד, באמת. ננסה, תודה רבה. יופי, תשמע, ארגון פתחון לב קיים כבר 11 שנה, ובעצם המטרה הראשונה שלו הייתה חלוקת מזון למשפחות נזקקות שעובדות סוציאליות מפנות אלינו מכל רחבי הארץ. הן מפנות אלינו משפחות נזקקות עם מכתבי הפניה. אחרי כמה שנים הבנו שלתת אוכל זה חשוב, ואנחנו ממשיכים עם זה, אבל הבנו שצריך גם לתת כלים לנוער ולילדים כדי לאפשר להם לזכות בהזדמנות לחיות חיים נכונים ומוצלחים. הקמנו את המרכז החינוכי שלנו שנקרא לגעת באופק. זה על שמו של אילן רמון, זכרו לברכה, האסטרונאוט הישראלי הראשון. ובמסגרת של המרכז החינוכי אני טיפה ככה ארחיב, ואחר כך נספר לכם על האירוע היפהפה שהולך לקרות ביום שני בהיכל נוקיה בתל אביב. במסגרת המרכז החינוכי אנחנו עוסקים בהצלה, תרתי משמע, של בני נוער שיש להם כישרון ויש להם פוטנציאל ויש להם גם רצון, אבל אין להם את האפשרות לממש את זה, אין להם את הכלים לממש את זה. ואנחנו מפעילים תוכנית של 7 שנים, זה משהו רציני, זה בשיתוף רשת אורד ובשיתוף ויצו, רשת ויצו, והתכנים של המרכז החינוכי מוכרים על ידי משרד החינוך אגף שחר. עכשיו, 7 שנים, היעדים שלנו זה שהילדים האלה יסיימו בית ספר תיכון בהצלחה, עם תעודת בגרות, ושיתגייסו לצבא. זה מה שקורה איתם 3 שנים, כשבדרך הם גם מקבלים עזרה בלימודים וגם פיתוח כישורי חיים והעצמה אישית. הם גם עושים פרויקטים כדי להחזיר לקהילה, צובעים בתים של קשישים, מבקרים במחלקות של ילדים בבתי חולים, ומחלקים אליהם פרחים וסוכריות, ובסוף 3 שנים האלה, לקראת הגיוס לצה"ל, אנחנו עושים להם הכנה לגיוס לצה"ל, גם מנטלית וגם פיזית, כי חשוב לנו שהם כן יתגייסו לצבא, ובמהלך השירות הצבאי במשך 3 שנים אנחנו מלווים אותם כדי לוודא שלא יהיו נפילות בדרך, כדי להחזיק אותם למעלה וגבוה, ועם תום שירות אנחנו עושים להם הכנה ליציאה ולהשתלבות מוצלחת בחיים האזרחיים. ככה בטוח, אבי, שילד שמגיע אלינו בגיל 15 לתוכנית של לגעת באופק מבית פתחון לב, שהוא יגיע לגיל 22, אין שום סיכוי שהוא יעמוד בתור במרכז סיוע של עמותה כזאת או אחרת כדי לקבל מזון. אני יכול להגיד לך שהתוכנית מצליחה, היא רצינית, היא מקצועית. רק ככה דוגמה, בשנה שעברה ניגשו לבגרויות באנגלית בבית ספר בצפון הארץ 20 ילדים, ומתוכם 17 ילדים עברו את הבחינות בהצלחה. זה יופי. כן. זה מחמם את הלב, וזה 85% הצלחה. אני חושב שאפילו למשרד החינוך אין אחוזים גבוהים כאלו, ואנחנו שמחים על זה. אני יכול להגיד לך שהנוער שלומד במסגרת של לגעת באופק מבית פתחון לב זה נוער מקסים. בכמה ילדים מדובר? על כמה ילדים בסך הכל בתוכנית או בקורס? בתוכנית. בתוכנית בסך הכל יש לנו כרגע 100 ילדים. יפה מאוד. ואת המופע שאנחנו עושים ביום שני הקרוב אנחנו עושים על מנת שנוכל לגייס כסף כדי לקלוט
יותר ילדים לתוכנית הזאת. אני חושב שמאוד חשוב לסייע לבני הנוער האלה בגיל הזה, ולא לחכות שהם כבר נופלים לרחוב או לסמים או לפשע חס וחלילה, ואז הרבה יותר קשה לעזור להם. זה זמן טוב כדי לעזור להם. והאמת היא, אבי, הילדים פשוט מחזירים לנו בהמון רצינות והמון אהבה והמון הצלחה, וזה בעצם מה שאנחנו רוצים, שהם יצליחו והם מצליחים. איזה יופי לשמוע. מה יהיה ביום שני? יום שני הולכת להיות חגיגה חבל על הזמן. אני מבין שמנחה אותה דידי הררי? דידי הררי מנחה אותה. שהוא מורי ורבי וחברי הטוב. בכלל סבבה. דידי לא רק שהוא מנחה את החגיגה, אלא הוא גם מסייע לנו בכל ההפקה, ומפעיל את כל החברים הטובים שלו כדי שהערב הזה יהיה באמת מוצלח. הולכת להיות שם אבי חגיגה אמיתית, ואני אסביר גם למה. זה בפעם הראשונה שעל במה אחת יהיה אוסף של מיטב הזמרים. מי יהיה? יהיו שם שלומי שבת וגם משה פרץ וגם שלומי סרנגה וגם ליאור נרקיס וגם איציק שמלי וגם מושי קפיה וגם קובי אפללו וגם דודו אהרון. כל החבר'ה האלה ביחד על הבמה. יהיה גם ליאור סושארט שהוא הולך שם לטמטם את הקהל עם כל ההופעה שלו שהיא טלפתיה ודברים שאני ראיתי אותו עושה דברים, זה פשוט מהמם, אבי. הוא הולך לשגע שם את הקהל. וזאת תהיה חגיגה של קצב, של ריקודים, של שמחה, וכמו שאמרת, זה יהיה ביום שני, ממש עוד יומיים, 7 בדצמבר. באיזה שעה ואיפה רוכשים כרטיסים רוצים? זה יתחיל, הפתיחת דלתות תהיה בשעה 7 בערב, המופע מתוכנן להתחיל בשעה 8 בערב, וזה יהיה בהיכל נוקיה בתל אביב. ואני מזמין את כל המאזינים שלך, ששומעים את השידור ויש לך הרבה מאזינים, פרגנו לעצמכם ערב באמת באמת שמח ומיוחד, ששם אפשר לראות את כל המקבץ הזה של האומנים. עם מטרה בלב בצידה. עם מטרה באמת יפה וחשובה בצידה, כי כל ההכנסות הולכות באמת לטובת הילדים של לגעת באופק מבית פתחון לב. וכרטיסים אפשר יהיה לקנות בקסטל בתל אביב. הטלפון למי שרוצה לחייג זה כוכבית, מכל טלפון, כוכבית 8965. אני מאוד אודה לך אם בהמשך השידור שלך אתה תוכל לחזור על המספר, ואני יכול גם לבשר שהקופות יהיו פתוחות בערב המופע, כדי שכל מי שלא הספיק יוכל להגיע. מה מחירו של הכרטיס? יש קשת שלמה של מחירים, זה מ-100 שקלים ועד 250 שקלים. יפה. אז קודם כל אני מאחל לכם אולם מלא מפה לפה. אני באמת חושב שכל מי שמגיע לשם הוא לא רק בהליהנות מהערב, אלא גם ייהנה מחיוכם של הרבה ילדים שזקוקים לעזרה הזו. אני באמת ומכל הלב אומר, אנא, כל מי שמקשיב ויכול ופנוי ביום שני, זה מקום חשוב. זו תרומה קטנה. כמו שאני באמת מנסה תמיד לומר, שליד כל אחד מאיתנו יש מישהו שזקוק ליד, לכתף, לאוזן. הנה הזדמנות של כולנו באמת להיות שם בשביל אותם ילדים וגם ליהנות באותו ערב. אז כמו שניסים אמר, 8965, כוכבית 8965, זה חשוב לכולנו. ניסים, שיהיה לכם הרבה מאוד בהצלחה, ותודה על כל מה שאתם עושים. תשמע, אם כבר אומרים תודה, אז גם, אני לא יודע מה המאזינים שלך יודעים, אז צריך להגיד גם לך תודה, כי חוץ מהעבודה הנפלאה שאתה עושה ברדיו ומאפשר שם לאנשים להתבטא ולהתדיין על נושאים חשובים, אני יודע שאתה גם מתנדב בעצמך על זה אנחנו לא מדברים. אני לא אוהב לדבר על זה. ואתה עושה לילדים אתיופים, ואתה עושה את זה עם המון אהבה, בתוך כל הלוז הצפוף שלך, ולכן גם לך מגיעה תודה עמוקה. בכיף ובשמחה. שיהיה לך שבוע טוב, וחג חנוכה, שיהיה חג אור לכל אותם ילדים. אמן, אמן, ותודה רבה לך שאפשרת לי להעביר את המסר. בכיף, בשמחה. לילה טוב.